בבית את מכבי אשדוד העונה, ובכלל. כן, ניצחה את נס ציונה והלייקרס. האמת שנהריה כבר ניצחה את אשדוד העונה, זה היה בתחילת העונה, וזה הייתה נהריה אחרת ואשדוד אחרת. אבל תאמינו או לא, זה גם ניצחון של אשדוד על נהריה. בסיבוב השני היה ניצחון הבית הראשון בתולדות מכבי אשדוד על נהריה. עד אז הגיעו שלושה הפסדים בעונה הסדירה. אבל העונה הזאת, כל מה שידענו על אשדוד משתנה. במידה מסוים גם כל מה שידענו על נהריה. אנחנו בהתייעצות של שלושת השופטים. גילי כהן, צחי אבדלי ויוחאי שולמן, אלו הם השלושה שאתם רואים בזווית המסך. הדולפינים כבר מקפצים באוויר עם השירים שלהם. וההחלטה היא לכדור של אשדוד עם 14 שניות על שעון הזריקות. אז עוד וידוא קטן של גילי כהן עם המזכירות, אבל הכדור הזה אכן יהיה של אשדוד ואפשר לשחק כדורסל.